היום הכתבה שלנו מתעסקת בשיפודים נטו. הולכים להכיר לכם את השיפודיות הנסתרות הכי טובות בישראל, ואנחנו מתחילים ברחוב יפת ביפו, שיפודיה שקיימת כבר 20 שנה, והאוכל לא השתנה אפילו בקמצוץ. אותם בעלים, אותם שיפודים, ואותו אוכל מצוין, שיפודי זיקה. יאללה, בואו. טוב, אני מבין שאתה כבר 20 שנה כאן. כן. אתה יודע, אם אני מסתכל על התפריט שלכם, לא השתנה. ובדרך כלל אנשים שבאים לכאן, כמו שאומרים, פותחים שולחן. פותחים שולחן ויודעים מה יש לי. אני לוקח אותך 20 שנה אחורה, אמרת, וואלה, זה הדבר הכי חם, את זה אני רוצה לפתוח. אני אוהב שיפודים גם, אני אוהב בשר. אם אני עכשיו עובר פה ברחוב, מי הקהל שנכנס פנימה? מה אני רואה? הכל מהכל? פשוטים, רק פשוטים. פשוטים? כן. זה בגלל המחירים? גם הטעם טוב, גם המחירים סבירים. אפשר לאכול כל יום, בין עם המחירים האלה. מה הדבר הכי נמכר מכל השיפודים שיש לך? פרגית קבב. פרגית קבב. כן. זה מה שאני אוכל היום? מה אני אוכל? לא, אוכל שקדים, משהו דליקטס. בוא ניכנס למטבח, תראה לי מה קורה. יאללה, איזה שפע. כן. אני רואה פה את הלבבות. לבבות, כבד, קבב, צלעות, פרגית, זה השקדים. וזה נקניקיות חריפות, משהו מעולה. מרגז, כמו שאומרים. כן, מרגז. יש לנו באמת כמות מאוד מאוד גדולה של שיפודים. אם אנחנו מסתכלים, לדוגמה, שני שיפודי פרגית, באמת מלאים בכל טוב, כל הדבר הגדול הזה, אנחנו משלמים 60 שקלים. איך הוא מרוויח? וואלה, אלוהים יודע. וואו, זה טעים. מקום הבא שלנו זה מקום שהתחיל ביפו, 1950 בערך, פתוח כבר באמת הרבה מאוד שנים. היו ביפו ועכשיו הגיעו לראשון לציון, והם נמצאים באמצע תחנת דלק. אחד מהמבקרים כתב שזאת הפיתה הכי טובה שהוא אכל בחיים שלו. טוב, אז אמרנו, זה התחיל בתור שם אחר לחלוטין. היום קוראים לו דניה ברברי, שזה האבא, והיום בכלל הבת ובעלה הם המטפלים של העסק הזה. התחלתם ביפו, נכון? זה די חדש המקום הזה. זה 60 שנה אחורה, זה התחיל ביפו בשכונת אג'מי. התחיל סבא של אשתי, שזה סלים. זה התחיל בריקשה קטנה, שמאחור היה קלקר עם בשר וקרח. היה פותח את המנגל וכך היה עובד. לאט לאט הוא עבר לביתן, הוא נהיה שם דבר בשכונת אג'מי. עכשיו אנחנו ירשנו את העסק, היה עייף מלעבוד, זו עבודה לא קלה. בטח שבזמנו הוא היה one man show. היום הקצב הוא גם קצב יותר מהיר, זה אזור תעשייה. מה גם שכל הלקוחות של יפו רוצים את אותו טעם, אז הם באים מיפו במיוחד לכאן. יש ימים שאנחנו סוגרים לפני הזמן, סוגר, כי נגמר הולך הביתה, אין כן? לך בשר. כל יום אנחנו קוצצים את הסחורה מחדש, מאבדים את הבשר מחדש. הכי נמכר הזמנה שלנו שזה קבב מרגז. שילוב של שתי ציצות עם נקניקייה אחת, לפעמים שתיים, ויש גם אפשרות תמיד לשלב הכל. טוב, אז אני חייב להגיד שהפיתה המושלמת היא בהחלט פיתה מושלמת. אמנם המקום הוא כבר לא סודי כמו שהיה פעם, זאת לא אותה שיפודה סודית, אבל מדהים. בן! יאללה, אנחנו מסכמים את הכתבה הזאת במקום של דוד חביב. זה מקום שפתוח לפי השמועות 100 שנה, היה במקום אחר בשוק התקווה, הגיע לכאן. ופה הסיפור אומר, המיתולוגיה, שהסבא היה נוסע בעיראק והיה מוכר שיפודים על עגלה. נכון, דוד? זה הסיפור. כן? אבא. ואיך אתה שומר על עסק 100 שנה? מה, אבא שמר, אחרי זה האחים שלי הגדולים היו פה. לקחתי, הפעלתי בלילה. ואיך אנשים ידעו שפתוח זה היה עובר מפה לאוזן כזה? מפה לאוזן. כן, לא היה פרסום, לא היה אינטרנט, לא היה פייסבוק. כלום לא היה, נכון. מה אתה מוכר? דיברנו על הקובות, שיש פה באמת הרבה מאוד סוגים של קובות. כל סוגי הקובות שיש בעולם יש לנו. איי, איי, אני בתוך השוק. שמע, פשוט ולעניין. עכשיו תבוא אתה והמשפחה שלך, תראה איזה שולחן אני פותח לך. יאללה. מה אתה מזמין? אני הולך לקצב, חותך 3 דקות על האש. שזה מה שיפה, שאתה גם נותן פרנסה פה לחברים בשוק. אתה לא בא, אתה אומר, אני מפרגן לו לקצב הזה ולקצב הזה, ובאים. רק את הטובים, את הדבסט, אני קונה, שם על האש במספר דקות, ומקבלים ארוחה חגיגית שבאף מסעדה בארץ לא יקבלו אותה. כן, כן, 100 שנה מוניטין, כן. באים פה נהנים, ימי שישי יש לנו פה טברנות, מתחיל ב-10, 11, 12, עד 3 בצהריים. חגיגה. הכל מלא. באים מחיפה, באים מירושלים, באים מרמלה, באים מאשדוד, באים מאלת. כשהם נמצאים בתל אביב, הם באים אליי קבוע 3-4 ימים. אני עצמי לא מבשל. לא מבשל. אני לא צריך לבשל. אני בונה את הטעמים, אני בונה את התפריט, אני בונה את הכל. ואת האווירה. ואת האווירה. שזה הכי חשוב. יש שם את הקבב, הקבב פצצה. כאן זה שיפוד של כבש, שכמו שאמרנו, הכל פה מגיע מהשוק עצמו. אם אני עכשיו רק בא, אוכל ארוחה, כל הסלטים זה כלול, זה אקסטרה? איך זה עובד אצלך מבחינת דילים? סלטים קטנים אני נותן על חשבון הבית. על חשבון הבית. יאללה, שבת אבון.